לקראת השעה 13:45, צוות סיור שמורכב משוטר סיור ושוטר מג"ב, החשידו בחור שהסתובב בעיר העתיקה והלך לכיוון שלהם. ניסו לתקשר אותו, לא כל כך הצליחו. מבדיקה ראשונית שבדקו אותו, התברר כי החשוד הסתיר סכין מטבח גדולה מתחת לחולצה. השוטרים ניסו לתקשר איתו ולבקש ממנו שירד על הרצפה וישכב. החשוד סירב לעשות כך. בגלל זה השוטרים השתמשו בכלי הנשק וירו ירי אזהרה באוויר, שבסיומו השתלטו על החשוד, תפסו את הסכין ונטרלו את האיום כמהחשוד.